שלום, אנחנו וולביט, וזאת הקלנועית הנמכרת יותר בישראל. הוולביט קלאסיק, דגם הקלאסיק שלנו מתאים לכל מטרה. עם מנוע חזק של 3 קילוואט, הכלי הזה יאפשר לכם ניידות, עצמאות וחוויית נסיעה חלקה שאין כמותה. מצברי הליתיום שלנו מגיעים עם שנתיים אחריות ואסירו דגה מלבכם, הם לא מצריכים שום תחזוקה שוטפת. הקלנועית מגיעה מובזרת בצורה מלאה, עם מסך LCD להציג את נתוני הנסיעה, אורות LED חזקים לנסיעה בטוחה גם בלילה, כיסוי לחורף וארגז כלים מאחור. אבל יש לנו גם הפתעה. בניגוד לקלנועיות אחרות, ניקמנו את הכידון בצד שמאל מול הנהג, מה שמאפשר נסיעה מרווחת ובטוחה לשני אנשים. היא מגיעה בבחר צבעים שתוכלו להתאים בדיוק לטעמכם האישי. נסיעה נעימה!